בסוף השבוע יצוין ברחבי העולם יום השואה הבינלאומי. בשנים האחרונות ישנה התעניינות גוברת בנושא הקורבנות הלא יהודים בשואה. אנחנו אומרים עכשיו שלום לדוקטור בתיה ברוטין, ראש התוכנית להוראת השואה במכללה האקדמית בית ברל. שלום. שלום. אז לפני שנדבר באמת על לעומקם של הדברים, אתם מפרסמים מחקר שעוסק בצילום של מי שהיו אסירים פוליטיים, מתנגדי משטר, לא יהודים. זה נכון, אולי אני קצת אעשה הבחנה, כן. בהגדרה של הלא יהודים. בעצם היו קבוצות גזעיות כמו צוענים, סרבים, היו קבוצות חברתיות ואידיאולוגיות כמו הבונים החופשיים ועדי יהובה, וקבוצות אסוציאליות כמו ההומוסקסואלים. כל אלה בעצם נכלאו. באשר לצילומים, האסיר שנכנס למחנה, האסיר היהודי, אבל בהחלט הלא יהודי גם כן, שנכנס למחנה, הוא עבר תהליך של צילום. אנחנו רואים באמת כמה צילום, דוגמאות עכשיו. הצילום נעשה בשלוש פוזיציות, בחזית, בשלושת רבעי ובפרופיל. כמו צילום שאנחנו מכירים אולי משטרתי פלילי. בדיוק, הנאצים בעצם אימצו איזושהי תבנית ידועה מאוד מן המאה ה-19 עוד בצרפת, כשצילמו את האסירים הפליליים, בעצם את הפושעים בשלוש הפוזיציות הזאת, וזאת בעצם אמירה. ברגע שהאסירים האלה צולמו באופן הזה, הם קיבלו זהות חדשה. מאנשים רגילים הם הפכו להיות עבריינים, פושעים. והם בעצם בזהות החדשה הזו ניתן לסמל אותם, לסמן אותם, לבדל אותם, כן. לדכא אותם, ובסופו של דבר גם לרצוח אותם. כן, עכשיו מה אנחנו למדים מהתמונות האלה כשהן מוצגות בעצם בצורה מרוכזת אצלכם? התמונות האלה מוצגות כמחקר שרוצה להראות את הסיסטמטיקה של המשטר הנאצי בבחירת דברים מוכרים מן העולם הקודם לשלטון שלהם, כדי שהם יעברו בקלות, כדי שהם יתקבלו בקלות. כמו למשל הנושא של סימון היהודים בטלאי הצהוב, שהיה כבר בימי הביניים. כן. ואז ברגע שיש איזושהי עשייה מוכרת, הדברים מתקבלים בסביבה, בחברה החיצונית, לא, כמובן לא על ידי האסירים, אבל בחברה הם מתקבלים כמקובלים. לכאורה טבעי. כן, כן, ולכן אפשר להפעיל אותם בקלות, כן. רבה. בואי נדבר קצת עוד על האסירים ועל הקורבנות הלא יהודים בשואה. אמרנו שיש התעניינות גוברת גם בישראל. בעיקר בישראל, זה התחיל כמובן בעולם, ובשנים האחרונות אנחנו רואים יותר ויותר מחקרים שעוסקים בקורבנות לא יהודים של השואה. אם בשנים שלאחר המלחמה ועד פחות או יותר לפני עשור עסקנו בקורבן היהודי, וזה ברור היה שצריך לעסוק, כן. קודם כל בקורבן היהודי, משום שהוא היה קורבן לשיטה מתוכננת וטוטלית של הנאצים להשמדה. יש היום איזושהי פניות מסוימת לעבור. פתיחות. פתיחות הולכת ומתפתחת, הייתי אומרת. בהתחלה כמובן היה סירוב מוחלט. בדיוק, נדמה לי שאם היית מציעה את זה לפני 20-30 שנה, זה לא היה משהו... אפילו לפני 10 שנים. זה לא משהו שבכלל ואפילו, אפשר היה לעלות על הדעת. נכון, ואפילו בימים אלה יש מוסדות מסוימים שאפילו לא נוח להם עם הגישה הזו. אבל... היום יש נטייה לעסוק בנושא השואה בצורה אוניברסלית, באופן אוניברסלי, מה גם שהיום שאנחנו מציינים אותו היום הוא יום בינלאומי. והעיסוק בקורבנות הלא יהודים נותן לנו את האפשרות להביט בשואה באופן רחב יותר, פתוח יותר. כן, את חושבת רק במילה, אם יש... בגישה העולמית כלפי השואה, תרומה להבנת, נקרא לזה שואת היהודים, על ידי עיסוק בקורבנות אחרים? תראה, העיסוק בשואה יש לו את המקום שלו, את הכבוד שלו, את החשיבות שלו, אבל בעצם הרחבת המעגל, בעצם אנחנו מקבלים תמונה היסטורית קצת יותר מלאה.
כי לצד אותם 6 מיליון יהודים שנרצחו בשואה, נרצחו מיליונים של לא יהודים. וכדי לתת תמונה היסטורית מהימנה, יש צורך לעסוק גם בהם. האמת היא שלא כל כך ברור המספר המדויק של הלא יהודים שנרצחו בשואה. יש כאלה שאומרים 9 מיליון, יש כאלה שאפילו מגיעים ל-20 מיליון. תלוי באיזה הגדרות אתה מגדיר את הנרצחים הלא יהודים. אבל כן, אני חושבת שזה מעלה את קרנה של השואה היהודית, אם מכניסים אותה לקונטקסט הכללי, בפירוש. בהחלט. דוקטור בתיה ברוטין, זה מרתק. תודה רבה שהגעת אלינו. תודה רבה.